As notinhas que não te chamas. Agora tá só no bico, né? אתם שומעים אותי? אז יפה, אז גם אני שומעת. אבל את עושה לנו די כל הזמן. יש לי את הדפים. אולי נגע שם במשהו. כן. ככה זה היה לי שבוע שעבר. נגעתי ו... זה נעלם לי. שומעים אותך מצוין. ברוך השם. מה קרה, אדוש? לא יודעת, המחשב פתאום, דווקא קניתי מגרפון חדש והכל, ופתאום נדם, ועד עכשיו עבד בסדר, לא הבנתי. אני מכינה גם את הטלפון. אסור להזיז שום דבר ברגע שמתחברים. כן, לא, כבר שבוע נעזה והכל בסדר. היי לאה, היי. וואו נגע שם במשהו. כן. ככה זה היה לי שבוע שעבר. נגעתי ו... זה נעלם לי. שומעים אותך מצוין. ברוך השם. מה קרה, אדוש? לא יודעת. המחשב פתאום... דווקא קניתי מגרפון חדש והכל, ופתאום נדם. ועד עכשיו עבד בסדר, לא הבנתי. אני מכינה גם את הטלפון. אסור להזיז שום דבר ברגע שמתחברים. כן. לא, כבר שבוע נעזה והכל בסדר. אני צריכה לקרוא לנכד שלי מהר בחוץ. הנה הוא בא.
אה, נשים את האוזניות? אני דינה, צדפים עם עוד איזה עיגול. קלמנטינה. אה, איך אתם רואים קלמנטינה? אוי ואבוי, שלא תאכלו לי את זה. היי. היי, לאה. היי. אני צריכה לקרוא לנכד שלי מהר, דחוף. הנה הוא בא. תודה רבה. אה, לשים את האוזניות? איך? לא שומעים, למה? אוקיי. פעמון. זה מה שיש לי ביד. הוא גם קיצוץ. אתה רואה, אמנון? רואים את זה? וגם ככה. כן, מאוד נחמד, ויש איזה קטע שדווקא אני שלחתי בהקלטות, שזה ממש, הייתה איזה אימא עם ילד עם אופניים קטנים כאלה, שעשו רעש על המדרכה, אז זה ממש זה. נכון. יש לי פה עוד כמה, יש לי את הקלימבה, ויש לי את הרשרש. יש לי את הבמבו. אני רק להביא עוד משהו. רק רגע.
אני גם הבאתי את זה, מה שהיה לי פעם. יאללה. אני יכולה לעשות את זה. אז... מה ש... באמצע, במקום לראות אותך, יש לי די, כתוב די. מסגרת די. גם הבאתי את זה, מה שהיה לי פעם. מדהים. יאללה. אני יכולה לעשות את זה. אז... מה זה? מה זה מה? ואני שמתי בפנים כסף ואבנים, אני יודעת מה, כל הגבולות. וזה השיחה הזה. מה קרה לזה? אני לקחתי פעמון, זה מה שיש לי ביד, הוא גם קיצון, אתה רואה אמנון? כן. רואים את זה? רואים את זה, רואים את זה. כן, כן. זה קישוט גם. כן. אמנון. כן. אני מנגנת על ויטמין D ועל הפך. תעבירי לה. דורית, היום שכחתי לקחת, תעבירי. וגם ככה. כן, זה מאוד נחמד, ויש איזה קטע שדווקא אני שלחתי בהקלטות, שזה ממש, הייתה איזה אימא עם ילד עם אופניים קטנים כאלה, שעשו רעש על המדרכה, אז זה ממש זה. נכון. מדהים. יש לי פה עוד כמה, יש לי את הקלימבה, ויש לי את הרשרש. יש לי את הבמבו. אני רק להביא עוד משהו. רק רגע.
בסדר אותי. אל תביא את השיר איתך של החמים. יש לי גיטרה וקסילופון. ויש לי, אתה רואה אותי? מצאתי איזה מין משהו של רימון ואני שמתי בפנים כסף ואבנים, אני יודעת מה, כל הגבולות וזה השקעת הזה. מדהים, מדהים. מה קרה לזה?